מזמינה אתכם לשבת בנוח, למצוא תנוחה שתוכלו לשהות בה בכמה דקות הקרובות במקום שקט, בלי שהתשומת לב תנדוד. ניקח נשימה, נכניס את האוויר לריאות ולאט לאט נוציא. נתחיל להביא את המחשבות לכאן, את התשומת לב ננסה להרפות מכל מה שקורה בחוץ ונתכנס לכאן, לגוף שלנו, לרגע הזה. ניקח נשימה איטית לבטן ונתבונן בדרך שעושה האוויר. איך האוויר נכנס ואיך האוויר יוצא. נביא את תשומת לב לגוף שלנו. נתחיל להרגיש את הגוף מבחוץ ומבפנים. ניקח עוד נשימה ונוציא שוב את האוויר. ונהיה כמה דקות במקום הזה שהאוויר נכנס ויוצא. נרגיש את האוויר הקר שנכנס דרך הנחיריים, את האוויר החם שיוצא. וכעת שנרגענו, אנחנו מרגישים את הגוף רפוי וכבד. אני מזמינה אתכם לצאת איתי לשייט בספינת תענוגות. דמיינו שאתם נמצאים על ספינת תענוגות בים. בחדר ישנה מרפסת הצופה אל הים. אתם יושבים במרפסת על כורסה ירוקה. הרגליים נשענות על אדום קטן, ומרחוק אתם רואים את המקום בו הים נגמר ומתחילים השמיים. באופק ניתן לראות ספינת מסע ואת השמש משחקת בגלים. השמש זורעת נקודות כסופות במים. אתם ממקדים את המבט בניצוצות שיוצרת השמש במים. לאט לאט אתם מקרבים את המבט וצופים בשובה שיוצרת הספינה. אתם עוקבים עם המבט אחרי הגלים. גלים באים והולכים. גלים מתנפצים בספינה ומתרחקים.
אתם צופים בקצף הלבן ובבועות שנוצרות ונעלמות. אתם שומעים את רחש הגלים והצליל שלהם מרגיע ומלטף. ולאט לאט מתגנבת לגופכם תחושת רוגע. מהעבר השני של הספינה אתם שומעים את זמר הרגעי ותחושה של התרגשות ושמחה מחלחלת לתוך לבכם. אתם מרגישים את משב הרוח הנעימה מקררת את גופכם. הרוח מלטפת, יוצרת אווירה נעימה וקסומה. תחושה של שלווה ממלאת את לבכם, ואתם מלאים בהוקרת תודה על כל היש. אתם מרגישים רעד קל מהמנועים של הספינה, ואת תחושת הטלטול הקלה של הספינה במים. אתם מקשיבים לרחש הגלים, והצליל הנעים שלהם מרגיע אתכם. כעת אתם מרגישים רגועים ובטוחים. אתם בוחרים לשחרר לים את כל מה שמיותר לכם. אתם לוקחים נשימה, ועם הוצאת האוויר נושבים החוצה את כל הכעס והדאגות. אתם משחררים את השיפוטיות והביקורת העצמית. אתם צופים בגלים, שוטפים את כל הרגשות השליליים. כעת אתם מרגישים כיצד הגוף מתנקה. אתם צופים בשובל המים שלוקח איתו את כל מה שנשאר מהסבל שלכם. ובנשימה הבאה אתם מכניסים אוויר ים נקי ומתארים את כל הגוף מלמעלה עד למטה. כעת אתם מרגישים את כל הגוף מלא באור. אתם נקיים. אתם רגועים. כעת אתם מאירים את כל העולם. כעת אתם מאירים את כל העולם. כל העולם מואר. כל העולם